טוב חברים, אני רוצה לספר לכם מה עשינו פה. עבדנו מאוד מאוד קשה על האוטו, גם אני וגם החבר שלי אסף. יש כאן X6 M אקספרסיב, פינקנו אותה, קודם כל שטיפה יסודית עם איירון, פט פלסטלינה, הוצאת מזהמים. האוטו אמנם חדש, אבל תמיד שהוא מגיע מהנמל, הוא לא מגיע מהניילון ברמה של צביעה, כי לוקח זמן, הפלגה, לכלוך, במיוחד אם הצבע הוא צבע פנינה והוא צבע מהמם. עשינו לו הרמת ברק, ופינקנו אותו עם הציפוי ננו לצבע ארקיינס, לשכבה אחת 4 שנים. פינקנו אותו חומר ציפוי ננו לחלונות, שכל המים והגשם התגלשו, ופינקנו אותו גם כן ציפוי ננו לגלגלים. בואו תראה להם את הג'אנט, איזה נוצץ, וואו, וואו, וואו. אתם לא יכולים עכשיו להרגיש את המגע של הצבע, אבל אם אתה נוגע עם המגבת, פשוט מפחיד. חבר'ה, ציפויי ננו IGL, פולישים וקסים ארדקס, גלובל, אוטומוטיב, עולם של מוצרי שטיפה וטיפוח לרכב.